אז שמי דניאלה, ואני הולכת לדבר איתכם עכשיו על G-Data, שזה Google Data API. אז המשימה של גוגל, ככה, או חלק במשימה המוגדרת של גוגל, זה לארגן את כל המידע של העולם ולאפשר נגישות אליו. אז יש בגוגל המון המון מידע והמון מידע של משתמשים, בטח חלקכם משתמשים בשירותים של גוגל, כמו קלנדר וג'ימייל ובלוגר. אז באמת יש המון מידע ואפשר לגשת אליו דרך כל האפליקציות השונות. מה שג'י-דאטה מאפשר זה, צעד אחד קדימה, זה בעצם לתת גישה לכל המידע הזה, לא רק דרך ה-UI שלנו, אלא כל אחד יכול לגשת מאיזה קליינטים שהוא רוצה, בעצם לכתוב קוד שניגש לדאטה הזה, ואפשר גם לקבל מידע וגם לאפדט מידע. אוקיי, עד אחד. אז ה-G-Data בעצם מאפשר לנו מידע להמון המון שירותים של גוגל, כמו גוגל בייס, קלנדר, ספרדשיטס, בלוגר, נוטבוק, פיקאסה, יוטיוב שלו ברשימה, ומאפשר לעשות את זה בהמון שפות שונות, גם ג'אווה, פייתון, .NET, וגם בעצם אפשר לגשת לזה בכל שפה שרוצים, כי כמו שאתם תראו, זה כתוב מעל פרוטוקול XML-y, כתוב מעל אטום פאבלישינג פרוטוקול, שתכף ניכנס קצת יותר לפרטים, ולכן בעצם אתם יכולים לכתוב בכל שפה שתרצו ולגשת למידע הזה. אז בטח רובכם מכירים פה את RSS ואטום, זה סטנדרטים, פרוטוקולים של סינדיקציה של מידע. RSS מאפשר לנו לקבל פידים עם מידע מאתרים שונים, אנחנו יכולים להירשם לאיזשהו פיד ולקבל מידע כל פעם שמתעדכן מידע באיזשהו אתר או איזשהו סינדיקייטור, וזה מאפשר רק קבלה של המידע. אטום ואטום פאבלישינג פרוטוקול מאפשר גם לשנות את המידע הזה, לעשות אפדייטים. בעצם G-Data זה הרחבה מעל זה, זה נותן עוד כל מיני דברים, אוסנטיקציה, שלמשל לא כל אחד יכול לשנות את הדברים בקלנדר שלי, אלא רק אני. זה מאפשר לעשות queries, כי גוגל מאוד אוהבים לקחת מידע ולאפדקס אותו ולאפשר חיפוש עליו. וזה מאפשר לנו concurrency, אני אסביר אחר כך מה זה optimistic concurrency, אבל בגדול זה מאפשר לנו שאם אני ואתה עובדים על אותו מידע, אז אנחנו לא נדרוך על השינויים אחד של השני. מגניב. אוקיי, אז בעצם כמו שאמרתי, זה כתוב מעל פרוטוקול XML-y, אטום פרוטוקול. רגע. וקצת נסתכל איך נראה הדאטה מודל. אז מבחינת המידע שאנחנו מקבלים כשאנחנו עושים get לפיד, אנחנו מקבלים מידע שנראה בבסיס שלו כמו אטום פרוטוקול סטנדרטי, יש לנו שדה של ID של הפיד הספציפי הזה, או במקרה הזה של האנטרי הזה בתוך הפיד, יש לנו מתי, זאת אומרת, מתי הוא התעדכן, יש לנו טייטל, התוכן של האנטרי ומי האותר שלו. ובנוסף לדברים הסטנדרטיים, יש לנו גם הרחבות שהן ספציפיות ל-G-Data. אז יש לנו שדות של, למשל, זה, כאן מדובר על entry שהוא שייך לקלנדר. אז יש לנו את ה-start-time וה-end-time של האבנט, כי ה-entry הזה זה איזשהו אבנט, ויש לנו עוד כל מיני שדות שהן מאוד ספציפיים, ומה שמייחד את השדות האלה שהן ספציפיים ל-G-Data זה שיש להן GD.time בהתחלה של השם של האלמנט. אז באמת מבחינת ה-query model, בנוסף לדברים הסטנדרטיים שאנחנו רגילים מפידים, אז אפשר לעשות full text search, כשה-full text search בעצם מחפש בתוך כל השדות של ה-entries. אם אני מבקשת, אני רוצה מה-feed friends הזה לקבל את כל ה-entries, שאיפשהו באחד השדות שלהם מופיע המילה John. אני יכולה גם לעשות query לפי כל מיני metadata, למשל, אני רוצה לקבל רק את מה שהתעדכן מאז איזשהו תאריך, כדי שאני לא אקבל כל פעם את הכל. אפשר לשלוף לפי קטגוריות, שלא ניכנס לזה, אבל זה מאוד שימושי למשל בבלוגר או ביוטיוב שיש טאגים על הווידאוים. ואת האוטפוט אפשר לקבל לא רק בפורמט שראיתם כאן, אפשר לקבל גם בפורמט של ג'ייסון. כך שאם אני כותבת אפליקציה JavaScript, אני רוצה שתהיה אינטראקציה עם הדאטה, אז אפשר לקבל את זה בפורמט שהוא מאוד נוח. ואפשר כמובן גם בפורמט של RSS ולא אטום כמו שראיתם. עכשיו נראה איזושהי דוגמה שתסביר את זה בצורה קצת יותר נוחה. אז עכשיו אני רוצה להוסיף איזשהו entry. אז יש לי כאן את זה המזהה של הפיד שלי, ואני עושה post לפיד,
ומכניסה אנטרי חדש. אז אני מציינת את author של האנטרי, ואת הטייטל והקונטנט, ואני מקבלת תשובה, 201 created, ובתשובה שאני מקבלת יש את מה שהכנסתי, ויש בנוסף שדות חדשים, שבעצם הסרבר הכניס. אז לכל אנטרי יש ID, שזה כאילו הפיד, ומספר האנטרי. בנוסף אני מקבלת edit link. עכשיו למה? ה-edit link נראה מאוד מאוד דומה ל-ID, אבל יש לו עוד מספר בסוף, והמספר הזה זה המספר גרסה. אוקיי? עכשיו, אם אני רוצה לעשות edit לדבר הזה, אז אני יודעת שזה מספר גרסה 1, ואם הגרסה שיש בסרבר זה לא גרסה 1, הוא לא ייתן לי לעשות edit. ותכף, אחר כך נראה איך בדיוק זה קורה. ו-updated, מתי זה published ומתי זה updated. לאן צריך לכוון את זה? אוקיי, עכשיו אני רוצה לעשות query. אז אני עושה query על הפיד הזה עם המילה בנט, ואני מקבלת בחזרה 200, אוקיי? ואני מקבלת את האנטרי שלי שמופיעה בו המילה בנט. ואני מקבלת כמובן גם פרטים על הפיד. עכשיו אני רוצה לשנות את האנטרי שלי, אז אני עושה put עם הפיד וה-edit link של האנטרי עם ה-1-1, ומשנה את הקונטנט. ואני מקבלת אוקיי. עכשיו אפשר גם לעשות delete ל-entry, אז אני יכולה לעשות delete ל-entry הזה, ואני מקבלת conflict. למה אני מקבלת conflict? בגלל שעשיתי update ל-entry, עכשיו המספר גרסה השתנה ל-2. עכשיו זה באמת מאוד שימושי, אם נגיד אני משנה עכשיו את הטייטל, והוא משנה את הקונטנט, אז אי אפשר שכאילו, אם אני, הוא כתב את השינוי שלו קודם, אז כשאני אכתוב את השינוי שלי, אני אדרוך על השינוי שלו. אז זה בעצם מאפשר לנו, זה מה שנקרא Optimistic Concurrency, שבעצם אם המספר הגרסה שלך הוא לא נכון, אז פשוט הכתיבה נכשלת ואתה צריך בעצמך לעשות ריזולב לקונפליקט ולנסות לכתוב מחדש. לא, אבל אתה יכול לעשות גט לגרסה המעודכנת ולראות את ההבדלים בעצמך. ואפשר, אם אני עושה delete עם ה-version number הנכון, אז אני מקבלת... אוקיי, עכשיו הכל טוב, כן. אני חושבת שלא, אבל אני לא מוכנה להתחייב על זה. לא שאני יודעת. עכשיו, מה שראינו הכל טוב ויפה, ולכל מי שמכיר XML זה נראה מאוד אינטואיטיבי, אבל אנחנו לא רוצים באמת לכתוב, שכל אחד מחדש כל פעם יכתוב פארסרים ל-XML, וספציפיים לפרוטוקול הזה. אז בעצם גוגל מספקת client libraries בכל מיני שפות, אנחנו נראה את הדוגמה הזאת בג'אווה, וכמובן שבגלל שהכל מאוד פשוט ופתוח, אז כל אחד יכול לכתוב client library בשפה שמתחשק לו, ובגלל שזה open source, אז אפשר גם להעלות את זה, וכולם יכולים להשתמש בזה. אז בעצם בשביל להשתמש בקליינט libraries, אנחנו צריכים ללכת לאתר, כתובת רשומה בדפים שקיבלתם, ולהוריד את ה-JDK וכל מה שצריך בשביל להשתמש בלייברי הזה. ועכשיו אנחנו בעצם יכולים לכתוב קליינט בג'אווה, או בכל שפה שתרצו, שניגש לכל הדאטה הזה בצורה הרבה הרבה יותר אינטואיטיבית. אז מה קורה בקטע קוד הזה בעצם? אז אני מאתחל, הדבר הראשון שאני עושה, אני מאתחל את קלנדר סרוויס, ואני נותנת לו שם. קלנדר סרוויס זה אחת הקלאסים שנמצאים בחבילה הזאת. אחרי זה אני כמובן צריכה לעשות אותנטיקציה. מה שאתם רואים פה זה הפשטה מאוד בוטה של מה שבאמת קורה. בתכלס יש שני דרכים לעשות אותנטיקציה, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל מי שמכיר את סאבות, שזה ל-Web Clients, וגם ל-Clients שהם בדסקטופ יש דרך אחרת. אבל בגדול עושים אותנטיקציה, אני מודיעה שזאת אני ויש לי את הפסוורד, ועכשיו אני יכולה לייצר פיד. עכשיו, אז אני מייצרת פיד עם ה-URL הזה, ו... שבעצם מגדיר לי, לא יודעת אם אתם רואים, אבל אני מבקשת calendar feeds default, זה אומר שזה היוזר שלי, all calendars full. ותכף גם נלחץ על הלינק הזה ונראה שאפשר ממש להכניס את הלינק הזה לבראוזר ובאמת לראות את ה-XML שמתקבל. אבל נמשיך עם ה-Java. אני עכשיו יכולה לקבל לתוך אובייקט מסוג calendar feed את הפיד שלי ולהדפיס אותו. בעצם אני עוברת על כל האנטריז בתוך הפיד ואני מדפיסה את הטייטל שלהם. זה מאוד מאוד פשוט, כמו שאתם רואים, ואפשר לעשות עם זה דברים מאוד מגניבים. לא. רגע. זה לא עובר. כן. אוקיי.
אז קצת דוגמאות למה שאנשים עשו עם זה, אז זאת הדוגמה האהובה עליי. זה איזשהו שעון שמתממשק עם קלנדר ובעצם מראה לך מתי אתה פנוי ומתי אתה חופשי. נראה לי דבר ממש ממש מגניב. זה איזשהו פוטו אדיטור שבעצם שואב את הדאטה שלו מפיקאסו, זאת אומרת, אתה יכול לקבל את התמונות מפיקאסו ולשמור אותם חזרה באלבומים שלך, וזה נותן הרבה יכולות שאולי אין בפיקאסו. זה איזושהי אפליקציה שכתובה מעל, זאת אומרת, טיימשיט שכתובים מעל קלנדר וגם ספרדשיט. בעצם אפשר, הדוגמה הזאת מראה שאפשר לעבוד עם כמה סרוויסים, וזה מאוד מאוד מגניב. בעצם כל דבר שאתם אומרים, וואי, וזה, הלוואי שהקלנדר היה עושה ככה, אז אוקיי, תכתבו את זה, תעשו את זה, אתם יכולים, בכיף, המידע הוא שם. רגע, מה שרציתי להראות זה כאן. אם אתם, אוקיי, למה הוא לא מסכים? יש לי זמן? אפשר לפתוח זה? לא, לא. טוב, אני פתח אותם חדש. אוקיי, בעצם כאן כתבתי בעצם את ה-URL הזה שראיתם מקודם, ואתם יכולים ממש לראות איך ה-XML הזה נראה. אז כמובן שמתוך הבראוזר אפשר לעשות רק GET עד כמה שאני יודעת, אבל זה מראה את הקלנדר של נימו, אני מניחה. זה בעצם XML שמראה את הרשימה של כל הקלנדרס, אבל זה סתם כדי שתראו שממש זה עד כדי כך פשוט, כמו לכתוב משהו ב... כן. אוקיי, אז נגיד שמישהו באמת... נגיד שמישהו באמת כתב, הורדת איזה תוכנה שמישהו כתב, אז אנחנו מאפשרים שני דרכים של אותנטיקציה. בכל מקרה, הוא לא מקבל את ה... זאת אומרת, זה כן... יש... לא, אז הדרך שהוא עושה את זה היא כזאת שהוא לא יכול לגנוב את ה... הוא לא יכול באמצע לשלוח לעצמו באימייל את השם משתמש והסיסמה, זה משהו מאוד סגור, הוא בעצם פותח לך איזשהו חלון שבו אתה מכניס את הקרדנשל שלך, וזה מחזיר איזשהו טוקן, והוא יכול להשתמש רק בטוקן הזה. זהו, עכשיו נחזור למצגת. אז טוב, יש לכם בעצם... טוב, יש לכם בדף שקיבלתם את הלינק בעצם לאתר, שיש הסברים על כל מה שאפשר לעשות, וזהו, אם יש לכם שאלות, אז תרגישו חופשי. כן. לא, אתה תמיד יכול ממש לכתוב מעל XML, מעל האטום. אני לא רוצה לעבור מעל XML, זה לא כך נעים לי, זה לי לא טוב. אם הייתם עובדים עם WSDL, אז הייתי יכול לקחת איזשהו Web Service פרמור, לקחת, לקפל אותו ולייצר את הקלאסים שלי. ככה אני נורא תלוי בכם. אני כאילו אמנם מרצה על זה, אבל אני לא חלק מהצוות שעבד על זה, זאת אומרת, לא עובדים על זה פה, ואני לא יודעת מה לענות לך. אני יכולה אולי לשאול אותם ולחזור אליך. כן, הייתה לך שאלה? כן, האם אפשר להוריד את החלק של ה-G-Data? בעצם, גם יש איזשהו API, והיינו רוצים אולי להשתמש בלוגיקה של ה-G-Data, שיודעת לעשות את הסינדיקציה, יש אפשרות לעשות את זה, זאת אומרת, זה גם קוד פתוח? לא נראה לי. יש עוד שאלות? אוקיי, אז הבא בתור.
צריך שאני אביא לך שקפים?